שסיפרה לבר, שסיפרה לעמית, שסיפרה לאופיר, שסיפרה לשני, שסיפרה לדן, שסיפרה לדן הבן, שסיפרתי לך, שסיפר לי שעומר עומד להיפרד ממני. No. Yes. Oh my God. תקשיבי לי טוב, איזה בן... בן אדם חרה, פשוט בן אדם שהוא אפילו חרה. כן, זה מה שבאתי להגיד, בן אדם חרה. יש פה ילדים. תקשיבי דקה. הוא ישלם על זה. אבל איך, שומע לך. יש חברים בכל מקום. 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 בכל מקום. אם אני זה גם מתאחד, בקצת מהשם עובד, למרות שטוב כדי להרסת לי טוב.